לא שחית פה, יש, בכל, חיים לכשעצמם זה דבר קשה. עצם זה שיש לך רצון. כן, כי אתה כל הזמן, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, זה מותר לי, זה לא מותר לי, זה טוב לי, זה לא טוב לי. מה שאתה רוצה, אפילו אם אתה הולך בדרך, אתה מקבל, זרוקים אותך אחורה. הוא אומר למה, כי כולם מלאים, חסרונות. כאילו זה חסר לי, זה חסר לי, זה חסר לי, זה אני צריך, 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 כאילו מה? וגם מה שיש לך, כאילו גם כשאתה מקבל את מה שאתה רוצה, גם אז אתה לא חופשי. כי אתה מרגיש שאתה חייב אותו, אתה לא יכול להיות בלעדיו. שוב טוב. עכשיו. טטריס. חברים, בבקשה ריכוז. הלו. אנחנו באמצע, בבקשה לחבר. אוקיי. עכשיו, בוא נמשיך. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, הבן אדם תמיד נמצא בחוויה כלשהי של צמצום נקודה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, ככל שבן אדם מגיע למצב שבתוכו הוא משוחרר, כך יותר קל לו לחיות בחיים את המקום שאומר זה מותר, זה אסור. עכשיו, אתה שאלת מה הכוונה? משוחרר ממשלים. זה בדיוק מה שדיברנו פעם קודמת, שישבת פה. מה, מה דיברנו? משוחרר הכוונה היא שאתה חווה שאתה לא מחויב. עכשיו, אם אתה חווה שאתה לא מחויב, אז יותר קל לך להיות במחויב בהתחייבות, כי אז אתה חווה שאתה בוחר להיות בהתחייבות. תבין את הכוונה? בוא נתן דוגמה. נגיד לעבוד. נגיד שלעבוד זה מבאס, לדוגמה. ולמה לעבוד זה מבאס? מה רבה לעבוד? כי לעבוד, אתה חווה שאתה מוכרח לעבוד. ולא כיף לעבוד, כי אתה חווה שאתה מוכרח. וכאילו חווה אתם ואתם משפילים אותך. איפה האגו שלך? אתה לא, אתה תעבוד. עכשיו, אם אתה, עכשיו, למה אתה חושב שאתה רוצה, שאתה חייב לעבוד? כי אתה חייב כסף, כי אתה חייב לחיות, כי אתה חייב זה כזה. עכשיו, אם אתה תהיה משוחרר מבפנים, מה זאת אומרת אתה משוחרר מבפנים? תשתחרר מהרעיון שאומר שצריך לעבוד, על ידי זה שתשתחרר מהרעיון שאומר שצריך כסף, על ידי זה שתשתחרר מאוד שאומר שצריך משאבים, שתשתחרר מאוד שאומר שצריך לחיות, שתשתחרר מאוד שאומר כל רעיון. ואם אתה צריך להשתחרר מכל הרעיונות, אז תהיה חופשי לגמרי. עכשיו, ואם תהיה חופשי לגמרי, אז כשתרצה לחיות, לאכול, לעבוד וכו' וכו', אז אתה חווה שאתה לא מוכרח. אתה חווה מה זאת אומרת, אני, אם אני רוצה, אני בכלל לא חייב את זה. אז יותר קל לך להיות במה שאתה חייב, כי אתה יודע שאתה לא באמת חייב את זה. אתה מבין מה אני מתכוון? זה אבל מצד אחד, יש לצד השני גם. אין זה צד שני. צד הזה שאתה רוצה משהו, נו? אתה אומר, חווה את הבחירה של הרצון שלך, כי בסופו של דבר אתה עושה משהו. אבל מצד שני, הרצון שלך עצמו אתה לא בוחר אותו. תקשיב, זה סוג של איזון. אחד מאפס את השני. בסדר, מה? בסדר, אחד מאפס את השני. ככל, עכשיו, אם אתה לדוגמה... לא, תכף, תכף. לא משנה, תכף, תכף, אנחנו ממשיכים את העניין. עכשיו, איך אתה מגיע למקום של החופש הפנימי? על ידי שאתה מטיל ספק במחויב החיצוני. זאת אומרת, לדוגמה, אני חייב לאכול, תקשיב אתה טוב, אני חייב לאכול אוכל בריא, לדוגמה. עכשיו, אני חייב לאכול אוכל בריא, המחשבה הזאת עושה לך סיוטים. סחרור. כן, אתה אומר, מה, כל מה שיש פה אסור לי לאכול? תראה, דוגמה קטנה זה אפשר לבדוקה שכן מציג אפילו. כשאני לא בדיאטה, אני לא יכול לאכול סלט. אני אכנס דיכאון מהסלט. אני רואה את הסלט בשבילי, הוא מדבר מיותר. אני לא סובל אותו אפילו. כן, זה מדכא. נכון? מתאים את גם סלט. אני אהיה, אני אהיה. אני יכול רק לאכול רק. הסלט דיכאון, בשבילי זה כשאני מדיע, אני מקויר עליו. טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. בבקשה, בוא נתקדם. לגבי הנושא. אתה רוצה לאכול בריא? אתה חייב, אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה אוכל בריא, אתה חייב להשתחרר מהמחשבה שאומרת שאתה צריך לאכול בריא. תקשיב טוב, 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 טוב. איך אני עושה את זה? אני מסביר, קודם כל תבין מה אמרתי. אם אתה רוצה לאכול בריא,
אתה חייב להשתחרר מהמחשבה שאומרת אתה רוצה לאכול בריא. אם אתה רוצה ליהנות מהעבודה, אתה חייב להשתחרר מהמחשבה שאומרת שאתה צריך לעבוד. אם אתה רוצה ליהנות מהזוגיות, אתה חייב להשתחרר מהמחשבה שאומרת שאתה צריך זוגיות. אם אתה רוצה ליהנות מהכסף, אתה חייב להשתחרר מהמחשבה שאומרת שאתה צריך כסף. כי אם אתה אומר אני צריך את זה, זה עושה לך רע. אם אתה אומר אני חייב לאכול בריא, אתה רע לך מזה שאתה צריך לאכול בריא. אתה, אם תשתחרר מזה שאתה רוצה לאכול בריא, אז תגיד וואלה, עכשיו אם אני רוצה לאכול בריא, אני לא רוצה לאכול בריא. אתה מבין? עכשיו, ואיך אתה משתחרר מהמחשבה שאומרת צריך לאכול בריא? על ידי שאתה שואל רגע, מי אמר שצריך לאכול בריא? ואז עכשיו קופץ לך, כי זה נהיה לא בריא, זה לא בריא. אתה אומר, אז מה אם זה לא בריא? אז אני אוכל לא בריא. כאילו, אם אתה תצליח להגיע למצב שאתה תבין שלאכול בריא ולאכול לא בריא זה אותו דבר בדיוק, אז יהיה לך יותר קל לבחור, אז יהיה לך יותר קל לבחור לאכול רק בריא. תסביר מה הבנת. אתה הבנת? זה נכון על כל הדברים. זה נכון על כל הדברים. תסביר מה הבנת. שברגע שאני אבחר את ה... ברגע שאני אבין שאני צריך להתעתק במחשבה הזאת שאני צריך לאכול בריא, שעצם זה שזה אומר לי, זה עושה לי את ה... אני אגיד את המחשבים שלי, שזה מבאס אותי, זה עצם זה שאני... יבין שאני צריך... זה לא משנה אם אני אוכל בריא או לא אוכל בריא, מי אמר שאני צריך לאכול בריא? להיכנס לשאלות כאלה... אם תרגיש חופשי לגמרי, אם תרגיש, אם תהיה במקום שבו אתה תרגיש שאתה חופשי לגמרי, שאתה אומר, אם אני רוצה לאכול עד המוות, אני אוכל, ואם אני רוצה לא לאכול בכלל, אם זה טוב לי, ואם אני רוצה לאכול רעל, כי זה בא לי, אני אוכל רעל, אם אתה תרגיש שאתה חופשי לגמרי, אז זה לך קל להגיד, וואלה, עכשיו בא לי לאכול בריא. איך אתה נותן לזה עבוד? תסגיד, מה? דיאטה לדמועה, אתה צריך את זה כאילו למשך תקופה, סתם למה, חצי שנה, שנה, וגם אחר כך לשמור את זה. אז אם אני מה שאתה אומר, אז פעם בא לך, אני יכול להגיד עכשיו, בא לי לאכול בריא חודש, ועכשיו בא לי לאכול. רגע. אבל נושא פשוט, אם אתה חובש את המחויב, אתה רוצה להתנגד לזה. זה כל הסיפור כולו. נכון. איך זה? מה הרעיון בכל ההקשרים? אם אתה מרגיש שאתה מחויב עכשיו, למצוא דירה. אז מבאס אותך ללכת לחפש דירה. מבאס? או שלא מצליח? יכול להיות שתצליח, אבל זה מבאס. כן? אם אתה חושב... אני מחויב עכשיו לזוגיות. אז זה מבאס אותך, אז אתה תלך לשם במקום עם חיוך וזה יזרום לך בדרך הכי קלילה, זה יבוא כזה או זה לא יבוא, כן? אם אתה חושב שאתה חייב לעשות משהו, קשה לך לעשות אותו. אם אתה אומר, בא לי לעשות אותו, קל לך לעשות אותו. זה הסיפור. כן, אבל יש את זה בין דברים שהם מחויבים, אז חייך דברים שהם... לא, אני צריך בשביל הסדר יום שלי, בשביל הנפש שלי, אני צריך את זה בשביל הפרנסה שלי, אני צריך את זה אפילו בשביל החיוניות שלי. תקשיבי, תני לי לרדת איך לסיים איתו, ואחר כך נתן איתך מסודר, בסדר? כי אנחנו איתו בהמשך של שיחה שכבר שממשיכה הרבה זמן. אוקיי, לא חשבתי זה... בסדר, בסדר, בסדר. בעיקרון, בקונספט, אתה, בגלל שהיית אלוהים פעם, לכן כל מה שאתה רוצה זה לברוח מהגבולות, לברוח מהגדרות, לחזור להיות אלוהים, לחזור להיות לא מוגבל. עכשיו, אם אתה תהיה לא מוגבל לגמרי, אתה לא תחיה בכלל. אם אתה לא תציב לעצמך גבולות, שום גבולות, אין לך משמעות לחיים. נגמר החיים. עכשיו, אז אתה גם צריך גבולות, אבל אתה גם שונא את הגבולות. כאילו, אני צריך גבולות כדי שיהיה משחק. אם אני לא אגיד, אני השחורים, אני הלבנים, אז אם אין חוקים, אין משחק. אבל בצד שני, אתה שונא את החוקים, כי אתה אומר, למה, אני לא יכול ישר לקפוץ לשם, מה, אני צריך את כל הדרך, וקוביות וזה, מה, בוא נתקן לזה. אבל אם אני לא אציב גבולות, אז כבר לא יהיה משחק. הריגוש הוא בגלל החוקים. אבל החוקים מדכאים אותך. זה הסיפור. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה אם אתה רוצה לשמור על דיאטה, אם אתה רוצה, אתה לא חייב. יש נגיד טריק שאומר, פעם בין, נגיד, תרגיש את החופשי, ואז תצמצם את עצמך. כאילו, ובשאר הזמן נגיד תהיה בדיאטה. אבל זה עובד חלקית, כי אם אתה מרגיש שאתה חייב את הדיאטה, אז אתה שונא את הדיאטה. זה ככה זה עובד. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אם אתה רוצה שיהיה לך קל לאכול בריא, אתה צריך להגיע למצב שבנפש שלך אתה חושב שזה בסדר גמור אם תאכל אפילו רק לא בריא. כי אז אתה תרגיש שאתה לא חייב לאכול בריא. המחשבה שאומרת אני חייב לעשות משהו מאמללת אותך. הפסיכולוגיה, אתה מבין? בראש. אני לא מבין את זה.
יכול לחזור למשפט האחרון שאמרת? כן, מחשבה שאתה חושב שאתה חייב לעשות משהו, מדכאת אותך, לא משנה באיזה נושא. עכשיו, אם אתה רוצה לעשות משהו מתוך כיף, אתה צריך להבין שאתה לא חייב לעשות אותו, ואז יהיה לך יותר קל לעזור אותו. בוא תן סיכום. שברגע שאני יודע שאני מחשבה, המחשבה עצם היא המחשבה שאני יודע שאני צריך לעשות דיאטה ולאכול בריא, היא זה שמדכא אותי. הכי פשוט.